היי חברים, והיום אני הולכת לטעום. לקח לי מלא זמן לחפש את זה, את השוקולד של מיסטר ביסט, הכי נדיר. וקניתי עוד כמה דברים בהתמכרות. כן, ויאללה בוא נטעם. אוקיי, הנה. יואו, קבלו. בואו ניקח את החתיכה הזאת. יש פה מין איזה משהו כזה. שוקולד עם מין טבלין. שוקולד רגיל. אני נותן את זה 9 ויאללה ביי.